בונים אושר, פודקאסט על נדל"ן וכסף. מה המצב, חברים יקרים? ברוכים הבאים לפרק השישי של בונים אושר. כמו שאתם רואים, הערוץ מתרחב יותר ויותר לעולמות הקריירה, הנדל"ן, כמובן שוק ההון, ואנחנו ממשיכים עם הפודקאסט הזה שגם כן צובר תאוצה מאוד מאוד יפה. יש לי מורח מאוד מעניין. אנחנו הולכים לדבר על הרבה דברים, הוא מספר מה הוא עושה, מספר את עולמות הנדל"ן, את הדרך שלו, יש לו גם סיפור אישי מאוד מעניין. האמת שאנחנו הכרנו ממש לפני מספר דקות, אז יש פה אותנטיות, ועל בסיס, אני משתף אתכם שעל בסיס הפרק הזה אנחנו נבנה עוד פרקים, וכמובן אם בא לכם לעבוד ביחד, יש לכם את הקישורים למטה, תצפו, תבקרו. וזהו, כמובן מי שפה חדש מוזמן להירשם לערוץ, לסמן בלייק כדי שהסרטון הזה ילך עוד למעלה, ואנחנו ככה לאט לאט יוצאים לדרך. מה שלומך? וואלה, מצוין. מעולה. דור, כל מי שלא קלט, דור כהן, נכון? נכון. נו, מאיפה אתה היום בארץ? ספר טיפה. יאללה, אני אעשה קצת על עצמי. אני היום גר ברמת גן, כבר מהקורונה, אחרי הסגר הראשון עברתי לפה, עוד מעט 6 שנים. במקור אני מבאר שבע, גדלתי, נולדתי. דיברתי קצת נדל"ן, אז כל ההיקף פעילות שלי היה תיווך בבאר שבע. שם התחלתי ב-2014, לפני עוד מעט 12 שנים. אני מתעסק רק בנדל"ן, זה 100% מההכנסה שלי בכל השנים האלה. חשוב לי להדגיש את זה, כי לאחרונה יש הרבה מלווים משקיעים וכאלה שאני מתעסק בנדל"ן 8 שנים, אבל בתכלס עובדים בזה שנה, אז אני תמיד שם על זה זרקור. 2 מתווך, פתחתי משרד תיווך, אחד הגדולים בדרום, שנקרא ארץ עיר, עד היום הוא פעיל, מכרתי אותו לפני 1.5 שנה. תחת גם אותו שם, כן? אותו שם, אותו הכל, מכרתי את האחוזים שלי, עשינו נדל"ן בארצות הברית, באופן אישי עשיתי בצ'כיה, באתונה. באופן אישי זה כאילו עם הכסף הפרטי שלך, כן, אתה לא מסכן ללקוחות. רק את עצמך, כן, לא ללקוחות. וככה ביום יום אתה באינטראקציה עם אנשים שהם משקיעי נדל"ן, כן? כן, זה רוב העבודה שלי, אינטראקציה עם אנשי נדל"ן, וכמובן גם עם בעלי נכסים, עדיין יש את הקונקשנים, יזמים גם, שזה לא רק בעלי נכסים פשוטים, קצת יותר מורכבים. אם תרצה להיכנס לזה, זה עולם אחר לחלוטין. כאילו להתעסק מול יזם שבונה? מול יזם, כן, בעצמו, גם אם הוא מונפק, גם אם הוא לא מונפק, יש כל מיני סוגים של שיח מול יזמים, כי גם זה חלק מהפעילות. אני עושה קבוצות של רוכשים מול יזמים, אני מאגד קבוצה של, לרוב זה יהיה חבר'ה צעירים, לוחמים משוחררים, שאני מנהל את הנדל"ן בקהילה, שנקראת תשתחרר גבר, מביא אותם לאותו יזם, ובנוסף גם אני עושה התחדשות עירונית בחברה שנקראת נגבה התחדשות עירונית בשרון וכאלה. היום אני כבר בלי עובדים, אני חי עם עצמי, הייתי בקצה השני, של לנהל המון עובדים, 25 אנשי מחירות, מנהל משרד שכיר, מזכירות, תקורות, כל מה שאתה מכיר. אתה יודע, לא יודע איך אנשים לוקחים על עצמם את הכל אני לא יודע, זה לא עושה לי את זה, אתה יודע, אני אתן לי כל החיים, לא יודע, לא רוצה להתחייב, אבל כשאתה באחריות על אנשים אחרים, זה סטרס, נכון, שהוא לא נורמלי. תראה, בעיקרון בתיווך, הסטרס לא כזה גדול, כי רובם לא שכירים. כן, הם עובדים במודל כזה פרילנס. של אחוזים, אבל גם זה, כל בן אדם הוא בן אדם, אם לא הולך לו, אם כן הולך לו, יש לו בעיות בבית. עכשיו, גם בן אדם הוא פרילנס, אתה לוקח משרד שהוא גדול, אתה צריך משרד גדול להכניס את כולם. אז אם 10 לא עובדים טוב, הם סתם מחממים לך שכירות, קפה, חשמל, נכון. עוד הוצאות פרסום, את כל התקורות עליך. וגם הם מתוסכלים, וגם הם מוציאים שם רע למקום. בדיוק, כן. אז אני הייתי עובד במודל מאוד מאוד קשה, כאילו בעולם התיווך, הם משלמים לי כל חודש דמי משרד, הם משלמים על הפרסום, משלמים על הכיסא. זה ככה מקובל בתחום הזה. כבר היום זה קצת יותר רופף, כי התחום נהיה יחסית מאוד מאוד קשה להביא מתווכים, כי יש תחרות, אז מנסים לקלוט אותם, רק תבוא. אני לא הייתי בזה, הייתי מעביר 2 רעיונות עבודה, הייתי עושה דברים קצת יותר שונה, כי לא רציתי משרד של אנשים שבאים לטייל, זה כאילו היה בעיקרון. אתה יודע, אמרת באר שבע, ולא תכננו את זה באמת בשאלות, אבל ככה גם טיפה להתחבר לאקטואליה, בטוח יהיה לך איזה תובנות על זה, כי אתה עבדת עם יזמים, ועבדת עם מלא דירות, ובאר שבע זה אזור שם בעייתי, בכל העולם הזה של החיכוך עם הפרוטקשן, וכל העולם. אנחנו נתחיל לפני זה. קודם כל, פרוטקשן היום יש בכל הארץ. יזם שבונה פה בהרצליה משלם פרוטקשן, ויזם שבונה בצפון משלם פרוטקשן, כולם משלם פרוטקשן. איפה הבעייתיות מתחילה היום בבאר שבע? שאותם משפחות מהמגזר מתחילות לגור בתוך באר שבע לאט לאט, לא קורה בווליומים כמו בחיפה שזה עיר מעורבת, אבל בגלל שהם חיים מחוץ לבאר שבע, הם באים את כל השירותים הקהילתיים, שזה ביטוח לאומי, מס הכנסה, בית משפט, קניות, הם באים לבאר שבע, ואז יש הרבה חיכוכים, ויש את הפשיעה, אתה יודע, במגזר, זה לא צריך לספר, זה כל שנה עולה ועולה. עולה, כאילו זה, כן. אתה מכיר את הסיפורים האישיים, את הכאבים האמיתיים? יש, אני יכול להגיד לך שאני בתור באר שבעי, טפו, עדיין נשאר מבאר שבע, לא נתקלתי בחיים באירוע לאומני שלי, מולי. היה לי חברים מהמגזר, חייתי איתם, לא הרגשתי אף פעם בעצמי פחד, שאני הולך עם חבר שהוא לא מבאר שבע, והולכים למקום ורואים המון, אני מרגיש רגיל, אני לא מפחד, לא מרגיש
אין לי שום עניין עוינות, אנשים אומרים, וואי, יש פה עוינות וזה, אני לא מרגיש את זה, כי אני חייתי בתוך עיר כזאת. לא מרגיש את הדבר הזה, לא נתקלתי בו בעצמי. איפה כן כל אחד יכול להתקל, שזה גנבות של רכבים, עבירות רכוש, מקומות כאלה, תקיפה, לא, אני מדבר ספציפית על ענף הבנייה, שאתה יודע שיש אתר בנייה, דופקים עליך 4 פרצופים, ואנחנו שומרים עליך. זה הרבה יותר מוסדר היום. היום יש להם חברות שמירה מסודרות, עם חשבונית. לא יאומן. אתה עושה חוזה מול שמירה, מביאים שומר פיזית שיושב לך באתר. נותנים גם שירות באמת. בטח, יש שומר שיושב לך באתר, נותן שירותי שמירה. ככה זה נקרא היום וזה קורה היום. חשבונית, חברת שמירה מסודרת. והסיפור הזה גמור, כן? למשטרת ישראל אין... אני לא פתרו את זה, לא יפתרו את זה, כי אם אתה לא מביא שומר, אז יפרצו לך. אז אתה מביא את השומר, ואתה מגן על זה שהפרויקט ירוץ קבוע, כמו שצריך, בלי בלת"מים. אז אתה כאילו, הם מגנים עליך מעצמם. סוג של... אתה יודע, זה לא לפרוטוקול, כנראה שזה זה, כן, אתה יודע, בסוף זה חברות מסודרות, שם מס הכנסה, משלם את הכל, זה חברות מסודרות, נקבל חשבונית. טוב שהן לא מנפיקות בבורסה גם. קודם כל יכול להיות שאולי זה חברת שמירה תעשה איזה מחירה, יש לך שליטות טריטוריה וזה, תשמע, זה חתיכת, אתה יודע, יש לך ריטיינר קבוע, אבל כן, זה גם קורה, גם במרכז משלמים, גם בצפון משלמים, בבאר שבע זה הרבה בכותרות, אני אגיד לך למה, כי עכשיו בן גביר נכנס חזק בעניין של זה, אז זה עולה הרבה לכותרות, והעניין שהמחירים בבאר שבע לא עולים. אז תמיד משייכים את זה לזה, ואני לא משייך את זה בהכרח כאילו מפילים את זה על כן, אני לא משייך את זה לזה לדעתי, השיוך היחידי, מחירים בבאר שבע לא עולים נקודה, כבר תקופה, ואני שם את זה לשולחן, ואני לא משקר, ואני אומר את זה גם ללקוחות, כי יש בעייתיות, קודם כל בכל הארץ יש בעייתיות. בבאר שבע המחירים נתקעו כבר לפני התקיעה בכל הארץ, וזה בא בגלל הטבות מס לאופקים, נתיבות, סדרות, אז זוג צעיר, במקום להגיד, טוב, הלך לעבוד עכשיו כמו עבד בשתי עבודות, כי בסוף יש תקרה, אני אחסוך 4,000 שקל בחודש מיסים, ואני אגור באופקים. אופקים באר שבע זה 10 דקות נסיעה. זה כמו שבן אדם גר בפתח תקווה, ועובד בתל אביב, זה יותר קרוב לו לגור באופקים, לעבוד בבאר שבע. ואז יש נטישה של הקהל הצעיר, שהיה רגיל לעבוד, לקנות דירות, לשלם, כי כולם בבאר שבע, באידיאל, תלך 7-8 שנים אחורה, מתחתנים קונים בית. והקהל הזה מחזיק את השוק. כי זה היה גם יחסית אפשרי בבאר שבע. 200, 300, 400 אלף שקל. דירה מכובדת. אתה מביא דירה חדשה, עם ממ"ד, חנייה, מרפסת. גם היום, אבל לא אומרים למה, אני אקנה את זה באופקים. ואז כל הווליום עבור לאופקים. פרקטית מה, אני לא בקיא כל כך, בן דיבר על זה קצת, האמת, אבל לא ממש זוכר, פרקטית מה ההטבה? מרחק אני מבין, כאילו, המדינה רוצה בעצם קצת להשביח את אופקים. זה כמו חוק הנגב של פעם באר שבע גם היה. זה חדש יחסית. לא, זה לא חדש, פשוט מה שקרה באופקים, חתמו חוזה ל-20 שנה עם המדינה. תמיד היו כל פעם מתקפים אותו. שהביאו 20 שנה חוזה, או 15 שנה, לא זוכר מדויק, זה נתן אנשים פריבילגיה, טוב, אני קונה דירה, 15 שנה יש לי שקט של המיסים. ואני עובר ל-15 שנה, זה לא כל שנה מתחדש. יש יישובים שקיבלו לשנה והורידו להם. הם אומרים, באר שבע זה תל אביב של הדרום, אז באר שבע, מי שרוצה לגור בבאר שבע זה כאילו פריבילגיה, תשלם יותר מיסים, בוא נחזק את דימונה, ירוחם, אופקים, נתיבות, סדרות, שכולם נשענים על באר שבע, ואז גרים שם. אז הלכה למעשה, זוג שגר באופקים היום לא משלם... עד 400,000 שקל בשנה, אין מס הכנסה. ברמה חודשית... באזור ה-18-17,000 שקל בחודש, משכורת, ברוטו, זה נטו. יש רק ביטוח לאומי, פנסיות וזהו. אין מס הכנסה. כן. הייטקיסטים עברו לאופקים. זה אירוע. הייטקיסטים מאזור ראשון ויבנה. תגיד לי, בתור אחד שלא היה בחיים באופקים, יש שם אינטרנט, כבישים, הכל? קודם כל אתה צוחק, אבל עד לפני כמה שנים לא היה אינטרנט מהיר מדי, ואנשים שעברו, ויש איזה סיפור גם באינטרנט, שהייטקיסט עבר מהמרכז לאופקים, לחסוך מיסים ולא היה לו עם הקו מהיר. אז היו מסתלבטים עליו בחול, שבטיסה, רואים את הבן אדם בטיסה, במטוס פרטי, האינטרנט יותר מהיר מאצלו בבית. אתה מבין? נו, אז זה חצי בדיחה, אבל יש בה קצת... עבר, זהו, עולם חדש. ושירותי בריאות, כאילו הכל... שירותי בריאות בית חולים זה בבאר שבע. לא, אבל זה דברים יותר מינימליים. החינוך היום... אני אין לי מושג, אני חושב שאף פעם לא הייתי באופקים. החינוך היום גם אפילו לפעמים יותר טוב מבאר שבע, כי זה שכונה חדשה, שזה כל האנשים הנורמטיביים מבאר שבע באים, וזה נהיה התאגדות של כל הנורמטיביים באותו אזור, אז החינוך נהיה יותר טוב מהחינוך בבאר שבע, שזה מעורב עם אוכלוסייה ותיקה, חדשה, עמידר, אין את זה. והבנייה מאוד יפה, כאילו סטנדרט של ישראל. סטנדרטי של פריפריה, לא סטנדרטי של תל אביב, אין קירות מסך. לא, בסדר, אבל הדירות מכובדות, כאילו יפות. גם גדולות מאוד, זה לא מה שאתה מכיר. וגם, אם היום אני נכנס דירה באופקים, היא כאילו בגדול, מחיר סביר לגמרי. מחיר סביר, 4 חדרים, נגיד, תעלה לך באזור ה-165, שהיא 115 מטר, זה לא דירה של... בוא'נה, אפילו לעומת אשקלון זה זול. בטח. אשקלון כבר לא כזאת זולה. יש ים, תשכח. כן. ים תמיד זה מקפיץ. קצת מקפיץ, כן. מעניין.
לא, אתה רואה, אנחנו גולשים לאט לאט לדברים כאלה, כן, יודעים שלא אני- תכננו וזה מאוד מעניין. אני אגיד לך גם, בגדול גם כל העניין הזה של לעבור לאופקים וכאלה, לרוב זה בא לאוכלוסייה שכירה. אני עוד לא נתקלתי בעצמאי שעבר בשביל זה, כי בדרך כלל עצמאי אומר בראש, אני אעשה יותר כסף, עזוב, תן לי לגור פה בבאר שבע. בדיוק, זה כאילו וטיפה יותר נוחות. זה טיפה התפיסה. אופקים אתה נשען, כי בערב אין לך כלום. זה עיר, באר שבע לא איזה שיא החיים, אבל יש פורום, תשמע, אני גדלתי שם. יש לך קולנוע, סינמה, יש לך בערב. איקאה. יש לך מסעדות שפתוחות בערב, נראות לא, טוב. לא, באר שבע דווקא היא... כן, אבל באר שבע קצת הייתה בדעיכה בשנים האחרונות בגלל המצב הזה. קצת בדעיכה. הבעיה של הרבה היצע לבנייה, והרבה עוברים לאופקים. אופקים הולכת להכפיל את עצמה עוד 4-5 שנים, אופקים תהיה עם 80-90 אלף תושבים. מה אתה אומר? כן, הולכת להיות יחסית גדולה, ובאר שבע היא 200, באר שבע היא ירדה באחוז, אופקים עולה בעשרות אחוזים כל שנה בהגירה. כן, וואלה, לא היה לי אז מושג על זה, אתה יודע? לא מתעסק בזה ברמה היומית, וזה זה מעניין. רוביק, ראש עיר של באר שבע, שהוא תמיד בכותרות, הוא מנסה היום להביא הטבת מס אפילו קטנה לבאר שבע, קצת לשמר את הסטטוס גבוה, זה נהיה מטורף. אז משקיעי באר שבע בעצם קצת מתוסכלים בשלוש שנים האחרונות. מתוסכלים, ובמיוחד מי שהשקיע ליד האוניברסיטה, ששם קרה משהו מטורף. אוניברסיטה הולכת להכפיל את עצמה, בן גוריון כולם מכירים, זה עוגן בבאר שבע, חזק מאוד. מה שקרה, שבן גוריון קיבלה תוכנית, קיבלה תרומות, כסף המדינה, להכפיל את הגודל, מעבר לכביש עם גשר. אוקיי, עלו המנופים, הגיעו הבבקטים, כל הזה, גידרו, לא זז יותר מדי, בום, תוך 3 שנים יש מעונות. 1,100 מיטות חדשות, הכנסת ביום אחד לשוק. כל הסטודנטים שהיו גרים בלי מעלית, בלי ממ"ד, דירות מתפוררות. אמרו אני אעבור למעון. אני עובר למעונות, אז התחילו להגיש בקשות, 1,100 מיטות, הבן גוריון לא גדל באמת, כי עדיין לא בנו את הבן גוריון החדש. יצא מצב שיש לך 1,100 מיטות פנויות, זה אומר באזור 400-450 דירות ריקות. ואז במכה אחת הזרמת לשוק 450 דירות ריקות. וזה עשה בלגן קטסטרופלי בשוק, קטסטרופלי. וקודם המון באר דירות שבע הייתה ריקות. פנינת ההשקעות למתחילים. אני הייתי מזכיר דירות לפני 7 שנים, הייתי בא מעלה בפריים לוקיישן, מודעה לסחירות, אותו מתווך, הייתי אומר לבעל דירה עד שנה מתיווך, לך תזכיר בעצמך, הוא היה מגיע, כמו שאתם מדברים בתל אביב, עומדים בתור מתחת לבניין, ואנשים בו, מי עושה רעיונות, מי מזכיר את הבית, זה באזורים הטובים, היום אין את זה. עכשיו, עוד 2-3, בן גוריון ייבנה, החלק השני כבר יש רואים שלד, הוא התפוצץ. יצא מצב שבשנה הראשונה ייכנסו 3,500-4,000 סטודנטים. הסטטוס גבוה יחזור לפעם בנורמה. מה יקרה בשנה השנייה? יהיה כבר 8,000. שנה השלישית יהיה 12,000. ואז יהיה בבאר שבע מצב הפוך, ששם אני רואה את המחירים מזנקים לשמיים, כי אותה דירה שבן אדם קנה ב-2023, 2022, היום היא שווה אותו דבר, אפילו קצת פחות. ב-2030 אני חושב שאפילו תגיע לדאבל. זה המספר, כי לא יהיה אופציה, כי גם קריית התקשוב עברה ליד האוניברסיטה, אז יש לך 3,000 אנשי קבע שחלקם יגורו בבאר שבע. יצא פה איזשהו ואקום, ששנים באר שבע חיה בוואקום שכל המדינה עולה. כן. חיפה ובאר שבע היו פעם ראש בראש. זה היה בירת ההשקעות של הצפון והדרום. נכון. חיפה היום, בעשרות אחוזים יותר יקר מבאר שבע, לפעמים גם בדאבל. יותר יקרה. יותר יקרה. רגע, משקיעי חיפה הם בסדר בשלוש שנים האחרונות? כן, יותר טוב? בסדר. הם יותר בסדר טוב. ואפילו בסדר גמור. מי שהשקיע באזורים של הזבל טכניון. בחיפה, היום הוא אפילו עשה דאבל כן. על הכסף שלו. בת גלים, מקומות כאלה. אוקיי, דיברנו קצת על הדברים האלה, מאוד מעניין, אבל סטינו מזה קצת. בוא נחזור רגע מאיפה התחלת את הסיפור האישי שלך שרצית לשתף, אז כן. ואז נלך גם טיפה מסביב לעולם. זהו, אז אני אגיד לך, אני בגדול גדלתי בבית עשיר, 2 רכבים בבית, דירות להשקעה, גרנו בבאר שבע, אז היה לנו שבת בתל אביב, שבת אצל סבתא אחת, שבת סבתא שנייה, שבת בתל אביב. אם אפשר לשאול ממה מגיע המקור של הראשוני, סבא? לא, אבא שלי בן אדם עצמאי, היה לו עסק של מערכות סטריאו לרכבים, דיבוריות, פעם היה גם בלעדיות טריטוריאלית בשנים של פעם, אם אתה קונה נגיד מסלקום פלאפון, אתה חייב להתקין אותו רק אצלו, אתה לא יכול להתקין במקום אחר, יש לך מונית, אתה רוצה לשים כובע למונית, רק אצלו, זה בלעדיות מלאה, ולאט לאט זה קצת דח, איפשהו שם בכיתה A, יום אחד אני חוזר הביתה מהבית ספר, מגיע רואה את אחי, נכנסים, זה ערב ל"ג בעומר, זה היה החג שהייתי מתכונן עליו הכי הרבה בחיים, עולים במעלית, דופקים בדלת, היינו גרים בשכונה שהיא מאוד צעירה, כיפית, רואה חברים אפילו בדרך הביתה, אף אחד לא פותח, הדלת נעולה, התקשר לאמא שלי, היה לי פלאפון, בכיתה A, אם תבין מה זה היה בשנים האלה. הפריבילגיה של הפריבילגיה. כן, ירדתי בכל זאת לשכנים, כי קצת הייתי מבועל, אבל התקשרתי מאצלם לאמא שלי, הגיע לבית, ומה שהתברר לי שאבא שלי היה כמה שנים בחובות, והוא התאבד בבית.
וואו, לא כן. ציפיתי לי לשמוע את זה. התאבד בבית, ומשם היה לי שינוי מהותי בכל החיים. פאזה בצורה קיצונית, והיא נבעה משתי דברים. אחד, קודם כל אתה מביא את האבא, ואתה מבין באיזה ברוך משפחה נמצאת. שתיים, אבא שלי היה דמות מוכרת, בצורה הכי קיצונית שאתה יכול לדמיין. מה זה אומר הכי קיצונית שאתה יכול לדמיין? בלוויה שלו היה כמעט 4,500 אנשים. זה סגרו כבישים וואו. והביאו משטרות, כיוונו את התנועה. מרוב שהוא היה איש מוכר כן, וחשוב כן, בבאר שבע. מוכר, דמות מאוד מאוד מוכרת. אף אחד בעצם לא ידע את הסיפור? ידעו שיש קשיים, ידעו שזה, אמא שלי הופתעה ולא הופתעה, כאילו זה לא היה... אבל הוא בטח עם אתה יודע, הגבריות שלו וזה לא שמר היה את זה. מוכן, כן, לא היה מוכן לפשוט רגל, ולא היה מוכן להיכנס לעולם הזה, מבחינת הבושה וכאלה. וזה מה, זה הסתבך עם גורמים... יכול להיות גם, אני לא יודע, אבל גם בנקים, הכל. והקושי הגדול המהותי שאני גיליתי אותו בדיעבד, כאילו שגדלתי, אני הבנתי על עצמי איזה דברים אני עברתי שהם בעייתיים, שאתה הולך ברחוב, וכל בן אדם שני מצביע עליך, ויודע מי אתה ומה קרה עם אבא שלך. זה היה הרמה, אני הייתי הולך ברחוב, לסופר, משתתף בצערך, מכיר את אבא, כל מקום שאני הולך, מזהים את הפנים שלי, כי הייתי דומה לו מאוד, ובשנייה עושים קונקשן. אז אתה כל היום חי את זה, אתה הולך וחי את זה יום יום, אני לא אכלתי את זה באותו זמן, הייתי בטוח שעצוב לי בגלל מה שקרה, אבל עם הזמן זה תודלק, כאילו זה ברמות שהייתי הולך לילדים, לחברים לכיתה לבית, הם היו שואלים אותי, אמא מסתדרת, הם צריכים דברים, עכשיו לא היה לנו אף פעם בעיות, אמא שלי עבדה בבנק, אולי המשפחה עזרה, אני לא יודע, אבל אמא שלי עבדה בבנק, הצלחנו לחיות בצורה סבבה, לא היה לי חסר אוכל במקרר, היינו חיים ברמה סבבה, בשכונה סבבה, הכל היה טוב. אבל זה כבר לא היה אותה רמה ש... לא אותו דבר, גם בשנה שנתיים לפני המוות כבר הרגשתי... הייתה איזושהי... כן, הייתה דעיכה משמעותית, אבל בוא נגיד ככה שהקושי יותר גדול זה הנפשי של אחרי. אתה גם בבית ספר, וכל ההורים של הילדים יודעים, וכל הילדים וכולם יודעים. מדברים על זה. כן, אני הייתי ילד אלים, כאילו, היו מנסים, אתה יודע, להדליק אותך בשטויות בבית ספר שיורדים עליך, אז הייתי קיצוני מאוד. למזלי, תמיד הייתי בחור גדול, אז לא יכלו לעשות לי דברים. אבל כן, אז זה מה שעברתי, ומשם שינוי פאזה משמעותי בחיים, שאני לוקח את האחריות על החיים שלי בצורה הכי קיצונית. אפשר להגיד שהיית בעייתי כאילו? לא, הייתי ילד טוב, ציונים מאוד מאוד גבוהים, אבל בפן הבין אישי, הייתי מאוד מאוד מגיע לאלימות מהר, הייתי ילד טוב, כאילו, התנהגות בבית ספר 100. אז איפה הייתה הבעיה כאילו? אם אנשים היו לפעמים לשים גרד את הדבר הזה בתור ילדים, של כאלה את האבא, או לצחוק עליך וכאלה, אז שם הייתי רואה שחורות על אנשים. טוב, בצדק. בסדר, כן, עברתי את זה, וזה עוד באר שבע, זה... כן, בנה אותי מאוד. אני אגיד לך שבתקופה שלי, אני יכול להגיד לך, לא היה פשע, ברחוב היינו יוצאים עד מאוחר בלילה, לא היה... כאילו, אתה אומר באר שבע, זה נשמע איזה עיר הפשע והרשע, תמיד בצבא הם מפחדים, אני בתור באר שבעי. שמע, אני מאשדוד, זה לא... אז אני יכול להגיד לך שהיינו יוצאים לאשקלון, ואשדוד היינו מפחדים. כי אשקלונים הם היו הכי קשים, הכי מפחידים. וואלה, האמת, אני טיפה עוד בשוק מהסיפור, אני קצת לא ציפיתי לזה, היית צריך להכין אותי, תשמע, כל המילה הזאת, אבא, בשבילי זה כאילו הדבר הכי... אז אני לא מכיר את העולם הזה. לא מכיר את העולם הזה, לא את ההתייעצויות, לא את הדברים האלה. והייתי תמיד בעולם המחשבים כל הזמן, הייתי סוחר כזה, הייתי מזמין מאיבי, אני הייתי ילד הראשון שלו איבי בכלל, זה היה, בוא נגיד, בתור לקוח, או שגם היה לך חנויות? היה לי לא חנות, אני פתחתי חנות, אבל די הסתבכתי, לא היה יוטיוב, לא היה איך ללמוד, אבל אני מדבר איתך שאני הייתי בכיתה ח', מדבר איתך זה 15 שנה אחורה, אולי אפילו יותר, שאיבי רק נפתח, הייתי מייבא דברים מסין וכאלה, ומוכר, בשכונה, ואנשים לא יודעים איך עושים את זה. היית מוציא חשבונית, הכל? אולי איזה חשבונית, בגיל 14. והייתי מוכר, והייתי מייבא סיגריות אלקטרוניות, והייתי מייבא ועושה וחי, והייתי עובד. עכשיו הייתי עובד תמיד בשביל עצמי, כי תמיד רציתי את האקסטרה בחיים כל הזמן. והייתי בעולם המחשבים, היה לי עסק לתיקון מחשבים בגיל 17, כרטיסי ביקור, מיתוג, הייתי הולך לעסקים, מוציא קבלות, היה לי עוסק מסודר. טוב, תשמע, אתה סוג של יזם גם בגנים. כן. לא ברחת מזה. אז היה לי את הצומת המרכזית הגדולה, שזה כאילו חבר'ה צעירים, כאילו בראש תמיד צריכים לדעת, היה לי צומת. סיימתי את הצבא, רזומה מה עשית בצבא? מחשוב, היה לי במחשוב בחיל האוויר. הייתי במעבדה, כל מה שאתה מכיר, בטח גם באזור באר שבע, לא? נבטים יצא. נו, זה טוב. אבל זה יצא בפוקס, אבל כן, נבטים. הייתי מסיים בסיס ב-4, ב-6 הייתי עובד בקולנוע עד 1 בלילה, זה היה הלופ שלי, של 3 שעות בלילה, ככה הייתי חי. אז היה לי צומת בסוף הצבא, זה או ללכת למחשבים, או לעשות משהו אחר. חיפשתי בעולם המחשבים, בבאר שבע אין עבודות, מאוד קשה להתפתח. היום טיפה זה השתנה, לא? אני מאמין שהיום יותר קל. השתנה.
היום לדעתי זה יותר קל, לא מצאתי עבודה בתחום הזה בכלל, זה היה גם הקושי בלגדול במקום כמו באר שבע, זה אחת הסיבות שעברתי לפה, לתת הזדמנויות לילדים, לדברים יותר טובים. אבל עכשיו עם כל הפארק הייטק שם, ואינווידיה, אבל עדיין זה... באים אנשים מהמרכז גם ולומדים, אז הם לוקחים, זה לא לעבודות IT וכאלה, אין לך מבחר גדול של עבודות. הרבה עובדים במרכז, עובדים ביבנה, עובדים בכל מיני מקומות כאלה ואחרים, עושים נסיעות, הרבה עובדים בצבא, המשטרה, כי הצבא מאוד חזק בדרום. והיה לי אופציה אחרת, חבר מתקשר אליי, כי התקשרתי אליי, תשמע, איך זה להיות מתווך? אומר לי, אחלה דבר, אנחנו עושים פה כסף, כיף, צחוקים, זה. אמרתי לו, אני אחשוב על זה, עשיתי את המבחן בבית, עברתי, מבחן בדיחה, כאילו, מי שומע, תחליפו את המבחן הזה, זה רף כניסה של בעייתי מאוד, כאילו, ממש היה קליל, עברתי אותו. זה אתה מדבר גיל 21 כזה, כן? כן, כן. ונכנסתי למשרד תיווך כבר עם רישיון, ובמקביל עברתי מיונים למשרד הביטחון. הייתי בא לבני ברק, עובר רעיון אישי, וצייר ציורים, וציור ציורים, וכתיבת סיפורים, וכל מיני רעיונות כאלה ואחרים, זה אולי 4-5 חודשים, ללכת לעבוד במשרד הביטחון במחשוב, ועד היה לי יום של צומת. התקשרים אליי, התקבלת. בוא לחתום על חוזה ולעבור פולינגרף. ובתיווך כיף לי. עושה כסף, חברים, זה, נמצא בבית. כאילו הלכת לשני מסלולים, ועכשיו אתה צריך... כן, שם אמרתי, אמא רוצה שאני אהיה במחשבים, כולם רצו תמיד מחשבים, וואלה, מצאתי את הייעוד שלי, אני מרגיש חי, הייתי עושה מה שאני רוצה, היה לי מאוד קשה עם מסגרות כל החיים, אני הייתי בבית ספר, סובל, גם אני ככה. הייתי מקבל ציונים טובים וסובל, הייתי סובל. אני גם לא הייתי מקבל ציונים כאלה טובים, ועדיין סובל. כאילו מה זה טובים? לא הייתי בגרות מלאה, 4 מתמטיקה, 4 אנגלית, סבבה. כן, זה פחות או יותר, כן. ילד טוב, אבל הייתי סובל, והייתי כל הזמן רק מסיים רוצה רק שיגמר הבית ספר, זה כאילו היה העניין. ואז אמרתי, לא, אני לא חוזר למחשבים, לא זה, תמיד אשים את זה בצד, בוא נלך על התיווך. עד משם כל הסיפור שסיפרתי אז, תיווך זה עולם מאוד מאוד אכזרי, מאוד אכזרי, אבל זה טירונות הכי טובה שאתה יכול לעשות את עצמך בתור בעל עסק, מהסיבה שאתה יכול לא לראות כסף חודשים, ולהמשיך לעבוד כמו פסיכופת. זה אין את זה בשום עבודה. איך נראה באמת יום טיפוסי של מתווך מתחיל? כל היום מסתובב בעיר? זהו, שנייה, יש יום טיפוסי של מתווך שרוצה להצליח, יש טיפוסי ויש מתווך פסיכופת, יש 2 סוגים שונים. לא יודע, זה מקצוע שאני ממש לא מקנא בו, במיוחד מה שאני רואה ברשתות, אני רואה את הקושי בעיניים שלהם. אתה קם בבוקר, אתה בן אדם כלום ושום דבר, אני אומר לך, הסמרטוט על הרצפה, מרגיש יותר גבר ממך שאתה קם בבוקר, בהרבה מהימים, אתה לא עושה עסקאות, כן? אם אתה עושה עסקאות, אתה מלך, אתה זהו, אני יודע שהעסקה יכולה להגיע פעם כאילו. בבאר שבע זה קצת שונה, זה הדבר היפה, בבאר שבע יש המון עסקאות, קטנות. אז אתה יכול... של שכירויות? לא, שכירויות לא מעניין מתווכים, גם אותי לא מעניין בתור מתווך. יש אנשים שעושים רק שכירויות, אבל אני יכול להגיד לך שמתווך בבאר שבע טוב, יכול לעשות 30-40 עסקאות בשנה. כי זה עסקאות קטנות, זה זאת, לא כמו ברמת גן, שאתה עושה 10 עסקאות בשנה, אתה בגג, אתה כאילו, וטוב. אז בבוקר אתה קם, מגיע למשרד, פותח יד 2, מתחיל לחייג לבעלי דירות, מתוכנת תיווך, כאלה. ומשם אתה קובע פגישות לאחר צהריים, בזמן הזה אתה קצת עושה פרסומים, דברים, עניינים, הרוב לא עושים כלום, פשוט צחוקים ומעבירים את היום. כן. 4 כזה אתה יוצא לשטח, הולך לפגישות שקבעת, מקבל טריקות דלת בפנים, מקללים אותך. כן, זה... כן, זה בנורמה, זה רגיל. זהו, זה מקצוע כזה של חיכוך עם אנשים שהם כאילו לא רוצים אותך, אתה מבין? כן, גם הם רוצים אותך, הם... לא רוצים לשלם לך. הם קודם כל לא רוצים לשלם, בהתחלה יותר קשה, נגיד ב-2014 שהתחלתי יותר קשה, עם השנים כבר נהיה נורמה של אני רוצה לבחור איזה מתווך. שהדיסקט יתהפך לשם, שלא אני רוצה מתווך או לא רוצה מתווך, אלא אני רוצה גם לבחור איזה מתווך, אז הם עושים רעיונות, מזמינים 4-5 מתווכים, ובסוף בוחרים את מי הם רוצים. זה היה הכי טוב. כי אם בן אדם בא במודעות שהוא רוצה מתווך, הרבה יותר קל להגיד לו למה אתה ולא מישהו אחר. כן, קודם כל הוא רוצה. גם הקונים אותו דבר, לא היו מוכנים לחתום על תפסים והבלגן. היום בן אדם מגיע לראות דירה, הוא יודע שהוא חותם, הוא יודע שהוא נכנס. כאילו הרבה מהדברים של התיווך, אנחנו מתחילים להיות לאט לאט ארצות הברית בעולם הזה של הכל קורה היום עם תיווך, הרבה הולך עם תיווך, בלי תיווך מאוד קשה לזוז, אבל זה מקצוע מאוד שוחק. מה שאני אספר לך, תעשה כי זה כל היום טלפונים, ואני לא רוצה לתיווך. וטריקות, וכללות, ואנשים לא רציניים, אנשים שבודקי שוק, ובעל דירה, שחותם לך והכל טוב, ואז אחר כך אומר לך, שמה, אני לא מוכר. עבדת על הבית שלו חצי שנה, אין שום סנקציה, אתה לא תקנוס אותו עכשיו, אין לך מה לעשות עם זה. אם אתה לא מצליח להיכנס ללופ הזה ולעשות כסף, אתה אז איפה הדובדבן? כאילו, למה לסבול כל כך הרבה? שאתה עובד טוב וצובר מוניטין, יש בתחום הזה המון כסף. המון כסף זה, אני יכול להגיד לך שיש מתווכים שעובדים 100% מתווך, והם עובדים
בחצי משרה, בבאר שבע, והם עושים משכורת של סמנכ"ל בהייטק, של 60 ו-50 ו-70 אלף שקל בחודש, בחצי משרה, 60% משרה. צריך רזומה של 6-7 שנים שקראת את התחת. 6-7 שנים אתה עובר את הגיהנום. כן, ואז אתה מקבל לקוחות חוזרים, ודודים של לקוחות, וכאלה, וגם קל לך. אתה בא לפגישה קל, הכל זורם, אתה מכיר. אבל אתה צריך קצת לסבול לפני, כן? זה לא סובל עובד... הרבה. זה כמו לעשות תואר, בוא, כשאתה עושה תואר אתה לא סובל עד כדי, יש לך חיי חברה וזה, אבל כן, אתה... אבל פה אתה יכול לשבת, אם אתה נגיד שם את החיים שלך all in מתווך, או כמעט, או all in או מתווך לצד איזה משהו שיחזיק אותך, אתה יודע, ברמה הבסיסית. לא לעשות, רק all in מתווך. אם מישהו אומר לי לצד משהו, יופי, לא להיכנס לזה. אז זה מאוד מאוד, כאילו, אני רואה שאנשים עושים את זה, אבל אתה יודע. אתה אבל בתור בן אדם שלך ללמוד. אתה 3-4 שנים תקעת את עצמך בחיים, נכון? לא בדיוק. למדת תואר, לא יש לך בדיוק, תעודה בסוף. לא בדיוק. לא בדיוק, כי אתה גם בונה את החיים שלך סביב זה, כי אתה יודע שהגיל 20, עד גיל 25, ההורים יכולים להגיד לספוג אותך, או שאתה גר באיזה מעונות, או שאתה נוסע באוטובוס, אבל שאתה בלופ הזה בגיל 35 עדיין מתגלגל, אתה כבר מתחיל... אז הרבה נופלים בזה בעצלנות, כי נגיד יש עסקה, אתה עושה פתאום 60-70 אלף שקל, 3-4 חודשים אתה לא עובד, אתה טס לחו"ל, אתה חוזר, אתה חוזר אומלל. טוב, אם מישהו עושה את זה, זה באמת מתכון ל... זה כולם ככה, כל המתווכים בהתחלה ככה, משתחררים מהצבא, היה להם משכורות של 1,000-2,000, היום זה כבר איזה 3,000 שקל. הוא לא מבין מאיפה נפל עליו כסף, סוגר טייר, ככה עצמאי, אין לי בוס על הראש, חוזר אני פיצחתי את השיטה, הוא אומר לך, אני יודע איך לעשות כסף. זה כאילו, זה המצב. ג'לופ. ואז הם אפילו עוזבים את המשרד, הם גם בטוחים שיכולים לבד, בן אדם עשה חודשיים 100,000 שקל, הוא פותח משרד, כל משהו, הוא אומר, אני עכשיו הבנתי איך עובדים. ואז שם... והוא כולה עשה איזה 2 עסקאות טובות. עשה, יודע מה, 4 עסקאות. בבאר שבע זה 4 עסקאות. אני הבנתי... 4 עסקאות, זה סדר גודל 20-30 אלף שקל בכל צד, זה 60, בוא נגיד, הוא יכול לעשות 200, מתחלק עם המשרד, הכניס איזה 100,000 שקל, הוא עם חזן הפוח וזה, ובפועל הוא כלום ושום דבר, כי היה לו פוקס, או עבודה קשה שהוא עשה 8 חודשים, התרכזה לחודש אחד, זה לא באמת מה שהוא עשה החודש, הוא צריך להבין את זה שחודש הבא זה לא יהיה לו. זהו, אנשים תמיד מספרים את זה, זה כמו במניות, שמה, איך עלה לי הכסף נגיד, אבל הוא לא מספר לך שיש לו עוד תיק של מלא דברים אחרים שלא עובדים. ו3 חודשים הוא לא הכניס כסף, אבל עכשיו הוא עשה, בקיצור, זה העולם הזה, נכנסים ללופ הזה, וגם מהתיווך עצמו עם הזמן אתה נשחק, כי זה די דומה. אין ריגוש חוץ מלמכור, לעשות. אני יכול להגיד לך כבר ראית את כל הדירות, ראית את כל הלקוחות. אני אספר לך על איזה רמה. אני מגיע לבניין בבאר שבע, בדלת, אני מסתכל על הבניין, כל בניין שאתה תצביע לי, אני יכול להגיד לך, איך נראות כל הדירות בבניין, איך עושים את הסוג שיפוץ לאיזה כיוון, כמה מטר, איך נראית היונה שעושה שם זה? הכל, כאילו, אתה מתחיל להשתעמם, לפני שאני בא לבית, אני כבר יודע איך הבית נראה. עכשיו, אני מגיע לבית של בן אדם, נגיד, אתה קנית דירה, אתה רוצה למכור אותה. אני מגיע אליך הביתה, אני אומר לך, מי עשה פה את השינוי בדירה? הוא אומר, לא, אני קניתי את זה ככה. מה, ככה הדירה לא באה? אמרתי לו, לא, הקיר הזה היה פה, זה היה פה. אני יודע יותר טוב מבעל הדירה, איך הבית שלנו נראה לפני. עשיתי מאות שיפוצים לדירות. כאילו, אתה עבדת גם בשיפוצים? לא הייתי עובד, הייתי עושה, מביא את הקבלן, עושה לו את התוכניות, מחבר אותו עם הבעל נכס, לא הייתי עושה את השיפוצים בעצמי, מה שאני לא מבין בו ב100% אני לא עושה. כן. לא הייתי נכנס עכשיו לריב עם פועלים וכאלה וזה. ברור. אז אני יודע את כל הסוגים, את ההשבחות, את כל הטריגרים, איזה שכן בעייתי יש באיזה בניין, ששם יותר קשה להזכיר, ובאיזה בניין יותר טוב, ולמה הבניין הזה, קיצור, כל הדברים, ומתחיל לשעמם אותך, ואז אתה עם משרד, עם סוכנים, עם הזמן אתה גם נשחק. כי אם שאני מתחיל אותם שאלות, ואתה מרגיש שאין את הריגוש, יכול להגיד לך שמתווך, ברובם, לא כולם, לא יודעים נדל"ן. הפתיע אותך, לא יודעים כלום בנדל"ן. מה הם יודעים? מחירות? הם יודעים כמה שווה בערך באותה שכונה שהם עובדים, יודעים להחתים את הבעל דירה, להחתים את הקונה, לעשות עסקה, הם לא מבינים בנדל"ן. תשאל אותם מה זה היטל השבחה, יגמגמו, תשאל אותם שאלות כמו, מה זה טאבע? תוכנית בניין עיר? את הראשי תיבות? לא יודעים. כאילו ברמות הכי בסיסיות, איך קונים מקבלן, איך עובד מקבלן, לא יודעים שום דבר, הם יודעים לעשות כסף בנישה שלהם, וזהו, ואותי זה התחיל לשעמם, וגם רציתי להתמרכז, אז שם גם, בגלל שרציתי את החיים שלי במרכז ולא בדרום, אז אמרתי, אני משחרר, ואז התחלתי לעבוד עם עצמי, וצריך לעשות את הדברים היותר גדולים ומאתגרים, שם עם יזמים, עם התחדשות עירונית, שזה פרויקטים מאוד גדולים ומעניינים, גם יש לך... איך הפעילות שלך השתנתה עכשיו עם השנים? יצאת מהעסק שם, נכון. הפעילות בעצם נמכרה, נכון? כן, אז מה שאני עושה, קודם כל, לפני כמה שנים זיהיתי את הדבר שנקרא חול. אתה עכשיו פרסונה, יש לך דירה, אתה גר בה. אתה גר אמרת ביבנה? נגיד הדירה שאתה גר בה היא שלך? שלא. ספציפית, אני גר בשכירות. יופי. נגיד גרת בדירה שלך.
אתה מנהל משפחה, דירת 4 חדרים, נלך על הדבר הזה, יש לך ילד אחד, תתחיל לגדול למשפחה, ילד שני, ילד שלישי, אתה בצד, התפנה לך 500,000 שקל, 800, אתה עובד בהייטק, יש לך 1.5 שקל, די מניות, כמה מניות, שמתי במניות, רוצה קצת נדל"ן, בוא נקנה דירה בבאר שבע, מתחיל לך אירוע מס ראשון, 8% מס רכישה, 100 שקל הראשון. עכשיו, שילמת מס רכישה, עורך דין, תיווך, יש לך עלויות סגירה בעסקה, זה 11%, כי אתה משקיע. עשית את העסקה, מוזכרת, אין מס על השכירות, אתה בטוב, כי זה שכירות נמוכות. מחר אתה רוצה למכור את הבית שאתה גר בו. יש לי 4 חדרים, וואלה, יש לי כסף. אני רוצה לעבור למיני פנטהאוז. אתה לא יכול. יש לך מס שבח, אתה משקיע נדל"ן. קנית את הדירה שלך ב2 מיליון, לפני, אז, בוא נגיד, אחורה, 7, 8, 9 שנים. כן. היום היא שווה 3.5. כל הדלטה, אתה משלם 25% למדינה. כל המחיר של הדירה שקנית בבאר שבע, הולך למס הכנסה, למיסוי מקרקעין. לא יומן. ואז זה ואקום בעייתי, אני לא יכול למכור למישהו צעיר, שגר בבית שלו, דירה להשקעה, אני דופק אותו. והייתי רואה את זה בעיניים, קורה. עכשיו בוא, כשאתה מתווך צעיר, שנה ראשונה שנייה, אתה מוכר הכל. אתה בא לעשות כסף, אתה לא מבין את המהות. בדיעבד אתה מתחרט על זה קצת? זה מה שבנה אותי, אבל גם כדי להבין את הטעות שעשיתי. אם לא, אני הייתי רק חי בעולם של, אולי אני כאילו איזה... נחמד כזה. כן, אז אני ראיתי בעיניים אנשים שקונים דירות ודופקים את עצמם. בן אדם אומר, קונה דירה השקעה, לא הייתי שואל את השאלה, אתה מתכוון לעבור דירה עוד כמה שנים? אולי גם לא ידעת את זה אז כל כך טוב. לא כזה ידעתי, זה לא עניין אותי, העניין אותי שיש לי בית למכור, יש לי קונה שרוצה אותו, לא מעניין אותי בירוץ צרכים, הוא רוצה את הבית, קח אותו, זהו. מה אני צריך עכשיו פילוסופיות? יש האמת רגולציה מאוד עדינה בתחום הזה של הנדל"ן, כן? כל אחד יכול להיות מתווך. כל אחד יכול להיות יועץ, כל אחד... קודם כל מלווה משקיעים זה המצאה שכל אחד יכול להיות מלווה משקיעים. אבל אין שום פיקוח, זה לא כמו בשוק ההון, שכל דבר, זה לא המלצה, לא צריך אתה יכול לגרום למתווך לשלול את רישיונו אם אתה תתלונן. כן, אבל זה לא קורה. גם בלי רישיון יעבוד, וגם תפכים עובדים ברישיון. תשמע, פרק מאוד מעניין, רק רוצה להזכיר לצופים, לפרגן בלייק. אם נשארתם עד עכשיו, וכמובן שנשארתם, לפרגן בלייק, להגיב, פרק בזרימה יש, מעניין, מרתק, בבקשה, גם לפרגן מי שיכול, ותשאלו שאלות, אנחנו עושים הרי עוד פרקים, זו סדרה מתמשכת, אז תשאירו תגובות, תשאירו שאלות, אני חושב שעלו פה הרבה דברים, ואנחנו ממשיכים כמובן. זו הייתה הפסקת פרסומות, שהמוצר זה לייק, זה כולה ללחוץ קטן, זה טוב, אבל זה מקדם את האלגוריתם, זה מאוד חשוב. מעולה, נכון. אז ברגע שאתה קונה דירה בחול, אתה לא נחשב בעל דירה בארץ. זה עוזר לך בשתי מקומות. אחת, מיסים, שאתה רוצה לשחק עם המיסים שלך בחול וכאלה. הדבר השני, אתה יכול לגשת למחיר למשתכן. אם אין לך דירה, ואתה חי בחלום של מחיר למשתכן, כמו המון, או מחיר מטרה, או תקרא לזה איך שאתה רוצה, ובמצב הזה אתה יכול לקנות דירה, ואתה שם מחוסר דיור בארץ, ואז אתה יכול לגשת למחיר למשתכן, ויש לך דירה בחול. ואם יש לך כמה דירות? כמה שאתה רוצה בחול. גם 20 דירות בחול, בארץ אתה מחוסר דיור. אז האירוע הזה מרכז אותי, הייתי עושה בארצות הברית, המרחק קשה, התפעול קשה, זה גם היה סינגל פמילי, זה מעץ הרבה, ובוא נגיד יש הרבה פחתים. היית צריך לטוס גם הרבה? אני באופן אישי לא טסתי בשביל הנדל"ן, היה לנו שותף שעל הקו, והיינו עושים את זה בשיתוף פעולה איתו. בצ'כיה עשיתי לעצמי, קליל, נעים. איך הגעת? כאילו אני מת לדעת, למה צ'כיה? למה לא סלובקיה? לא יודע. אני אספר לך, צ'כיה זה סיפור, אמרתי יזם, אז אני יושב בארוחת שישי, דוד שלי מספר לי, שמע, החלפתי מנוי לאיזה מישהו, והוא מוכר דירות בצ'כיה ב-60,000 שקל. אמרתי לו, אוקיי, מעניין. 60,000 שקל דירות? כן. או שזה מחסן? לא, דירה. אמרתי לו, קנית? מה פתאום? מה, זה מסוכן, זה חול וזה. אמרתי לו, אוקיי, תביא את הטלפון שלו. הלכתי אליו למשרד, הוא היה גם מתווך בבאר שבע, ובמקביל היה עושה צ'כיה. הגעתי אליו למשרד, אני אומר לו, מה אתה מוכר ב-60,000 שקל? מראה לי, איזה עיר, לא הכרתי אותה, נקראת מוסט, כמו תשווה אותה אם יש לך את פראג, כן. זה שעה מפראג, זה כמו תגיד, נגיד מצפה רמון כזה, חור רציני. חור מוות בצ'כיה. כן, יש שם קניון ענק וזהו, ואנשים. ובנייני קומוניסטים כאלה, 70 מטר דירה, 3 חדרים עם מעלית, 60,000 שקל. הראש שלי ישר אני עושה, רגע, כמה עולה לבנות את זה? אתה לא בונה ב-60,000 שקל 70 מטר. זה אומר שתמכו בחסר, המגרש הוא במינוס. זה אומר שאתה קונה, כאילו קנית דירה, שלבנות אותה יותר יקר. חוק מספר 1 בנדל"ן, צריך לבדוק את ההזדמנות הזאת. אם זה מתומחר בחסר הבנייה, יש פה בעיה. עכשיו הבעיה היא או הגירה ויש בעיה במקום והולך להיות שם לא יודע מה, או שהמחיר צריך להתאזן עוד מעט. טסתי, יותר מזה שטסתי. חתמתי זיכרון דברים, שלחתי לו מקדמה וטסתי. הייתי נעול. איזה שנה זה?
אני חושב 2017. מזמן יחסית. כן, כן. טסתי טסתי, משהו לא מזמן יחסית. אוקיי, טסתי, תמשיך. עשינו את הטיול, רואה את הדירות, אני לא מבין מה, בתים מתפרקים, אנשים נראים כאלה, לא יודעים אנגלית, זה סבבה, רק המתווכים נראים בגבוה, X6, BMW, חיים על הקיצון, נראה לי כל המשקיעים קנו שם דירות, תראה עוד דירה, אמרתי לו, זה מעניינת אותי. היה גם מתווך באותו זמן ישראלי שגר שם, שאת אותה דירה הציע לי בכפול 3, הוא רצה לגזור את כל הדלטה. כן. הבנתי את הנושא, קניתי את הדירה, הייתה מוזכרת הכל, אבל לא סיפרתי את הסיפור הגדול. כשאני רואה את הדירה, בכניסה לבניין, אני מקבל שלט, אתה רואה ילד רץ עם תיק, נראה, מה זה הדבר הזה? עוד בניין, ילד רץ עם תיק. אמרתי, טוב, אולי יש פה איזה כנס של בית הספר, לא יודע מה זה, כל רשום בצ'כית. אני שואל את המתווך, מה רשום פה? לא, זה שטויות, אומר לי. רגע, צילמתי, שלחתי לאחי בארץ, כי אז לא היה אפשר בטלפון לתרגם. כן, אנחנו מסיים ש-GPT עושה את זה בשנייה. תרגם לי את זה רגע. בכותרת, בורחים מהעיר מוסט. ורשום למטה, אנחנו תושבי העיר, מוחים על מה שקורה פה באזור, אנחנו נעשה את העיר הזאת עיר רפאים, כאילו עיר נטושה, על החתום ועד העיר, ואנשים בורחים מהעיר. על רקע מה? הרקע הזה שסינים התחילו לפתוח מפעלים, וכולם יחיו בזיהום. עשיתי אחד ועוד אחד, מה קורה בחיפה? כל הם בורחים זיהום, אבל חיים. מחירים עולים. למה? שרוצים כסף לעבוד. אמרתי, יופי, מצוין, ירד פה מחירים, זה הזמן לקנות. קניתי את הדירה, אחרי שנתיים היא עלתה ב100% ומחרתי אותה. ככה סתם טיול קטן. כי אני, אז זה בערך הפחד 60,000 הזה, שקל. אבל עשיתי גם שכירויות, איזה 17% בשנה. וואו. כן, כאילו עשיתי אחלה כסף. בוא ראש עסקי זה... אני מסתכל, אנשים הגיעו ופחדו. עכשיו דוד שלי אז גם שאל אותי מה קרה עם זה, וזה כבר קניתי, מכרתי, אתה תמשיך איזה, כן. צריך לזהות הזדמנות. אבל אתה קונה כאילו את כל הדירה, או שגם פה יש את העניין של המינוף? לא, קניתי כל הדירה מזומן. כאילו זה סכומים פשוט נמוכים מדי. כן, זה גם ברמה שקניתי אותה במזומן פיזית, הלכתי פה בארץ. ונגיד היום דירה בצ'כיה בחור, כמה עולה? אותה דירה בדקתי לפני שנה, עולה היום איזה 190-200 אלף שקל כבר. וזה דירה, אפשר לחיות שם בגדול, כאילו זה... 70 מטר עם מעלית, כן. כאילו בסדר? כן. יש ממד וזה סתם, לא צריך שם... אבל תבין שלזהות הזדמנות זה לראות כמה צעדים קדימה. זה שאתה רואה עכשיו מוצר, אתה צריך להבין, בסדר, זה השווי שלו עכשיו. זה כמו מניה. ברור. למה היא בחסר? למה יש פה חסר? יש פה בעיה. אתה רואה את המחאות, אתה אומר, מה, מחאה? העיר הזאת, אם סינים באים לפתוח פה מפעלים, אנשים יהיו חייבים לבוא לעבוד, המפעלים לא יהיו סגורים. בואו נסכים על זה? כן. מפעל לא יהיה סגור. איפה הם ירצו לגור? ליד המפעל או רחוק? הרי דימונה, על מה חיה? על הכור. על כל המפעלים ליד, על זה אנשים גרים בדימונה. אם לא, מי יגור בדימונה? נכון. אז הדבר הזה משך אותי, ועשיתי את העסקה, וגם חבר ביתי, הוא גם כנס. וישבת, חקרת, דיברת שם עם כל מיני אנשים מקומיים? לא, כאילו... אינסטינקט? אינסטינקט, ישר. תשמע, יש לך פה גם סיכוי כל כך, אתה יודע, 60,000. לא, אבל זה מה יותר מלחיץ. אומר לך, טוב, זה החוזה שלך, כתוב בצ'כית. אמר לו, אין באנגלית? מעניין. צ'כית אתה חותם. אמרתי לו, טוב, בוא נלך לעורך דין. אמר לי, אין עורך דין. אמרתי, מה זה לעורך דין? לא, עסקה עד, כמה זה? איזה 50,000 יורו, אין עורך דין. אמר לי, טוב, בוא, הולכים לחתום. אמרתי, טוב, אני הולך לחתום, אני לא יודע מה אני עושה. נכנס לסופרמרקט. כמו שאתה שומע, סופרמרקט. בצד יש סניף דואר בתוך הסופר. אומרת לי, תביא דרכון בבקשה, אני מביא דרכון. האישה בסופרמרקט, זאת שעובדת בדואר, עושה לך אימות חתימה. כמו עורך דין. כן. רושמת אותך בספרים, אתה חותם, לוקח עותק והולך. קניתי את הדירה. אין לי מושג מה חתמתי, יכל למכור אותי לעבדות. ואיך שחררת את הדירה? כאילו, איך פגשת את הכסף? הכסף קודם כל שמה. טסתי עם הכסף ביורוים בשטרות של 500. עשיתי צ'יינג', הפקדתי אותו בבנק. מה שעשיתי משיכה בארץ, משיכה פה הכל מתועד. הבאתי את החוזה לבנק. מזומן? כן, 12,000 יורו. צמת אותם בכיס. לא, אבל כשמכרת, איך קיבלת את הכסף? מכרתי, קיבלתי, היה לי חשבון בנק בצ'כיה. כסף, העברתי העברה בנקאית לארץ, דיווחתי, נגמר סיפור. ועל אירוע כזה אתה שילמת מיסים? בטח, משלמים 25% מס. על הרווחים. משלם מס על השכירות כל שנה. שאירוע מס מלא. ואז שם הבנתי שיש לנו אירוע מס שונה במקום אחר, ושם נולד הרעיון של יוון. יוון, אתה משלם מס רכישה זול, אין מס שבח. אתה יכול לקנות ב-100,000 יורו, למכור ב-200. אין מס ביוון לשתי דירות בשנתיים. לבן אדם. אם אתה נשוי, אתה יכול 2 עליך, 2 על אשתך. אוקיי, מה כל מדינה בעולם אומרת? היא החוק עם ישראל. עשית עסקה בצ'כיה, שילם שם את המיסים, שם שילמתי נגיד איזה 10%. אבל את המיסים אתה משלם כאילו לצ'כיה. נכון, איזה 10% שילמתי שם.
במחירה, אוקיי. ובארץ השלמתי ל-25%. אתה תמיד חייב להשלים במדינת מגורים שלך, איפה שאתה תושב. ביוון יש חוק מעניין. המדינה היחידה בעולם, שהיא יוון, אומרת דבר כזה. כל המיסים שלך משולמים ביוון, וישראל אומרת, ברגע שאתה מביא את הכסף לישראל, החבות מס שלך היא רק ביוון. זו מדינה היחידה בעולם. והיוונים אומרים, אין לנו מיסים. אז אתה יוצר מצב שאתה לוקח בחור, שלא רוצה לצאת לחול, כי הוא אומר, יש לי פה פטור ממס רכישה, יש לי פטור ממס שבח וכאלה, אתה מוציא אותו לחול עם כמעט הפטורים שיש לו בארץ. וזה הגדולה ביוון, השפיץ הראשון, וגם קרובים מאוד. כן. זה שהטיסה קצרה, זה... אתה רוצה לטוס לאתונה, אתה לא שואל באיזה יום, אתה שואל באיזה שעה ביום, אתה יכול לטוס ב-9, 10, 11, 12, זה כאילו, זה קליל, אתה יכול לטוס ביום שני בבוקר, לחזור שלישי בערב, יש לך יומיים עבודה, ואתה חוזר כאילו... ככה פעם קודמת שהיית עם בן, גם היה קצר. עשינו קצר, שלישי בערב, שישי בבוקר חזרנו, ועוד היה לנו כאילו מרווח, היה לנו מרווח נשימה כאילו. אז יש את הוואקום הזה, ואז יש לך את השוק, יש לך שוק שלם, שחי רק על ישראלים, באתונה. חברות עושות שם קריירה שלמה, רק על ישראלים. זה מה שזה... חברות מקומיות, יווניות? לא, ישראלים. ישראלים כבר השתלטו שם, כן? כן, השתלטו. פתחו משרדים, הכל. הכל. הם מוכרים את אותו מוצר, וכאלה, אז חיפשנו משהו חדש. והיוונים רוצים את זה כדי להתאושש מבחינה כלכלית. נכון, ברגע שאתה קונה דירה או קונה קרקע לבנייה, אתה מממן את החברת בטון, את הקבלן שיפוצים, את ההוא שבונה את החלונות, נדל"ן מניע את כל השוק. עורך דין, שמיים צריך, אתה מניע את כל השוק. אז הם הבינו את זה, ונותנים את תנופה, נותנים לך פטורים, רק תניע אותנו, תגרום לאנשים שאין להם עבודה. אז עשינו מחקר וזה, ואז בסוף חיפשנו מוצר שונה, הלכתי לחברות, הלכתי בעצמי, הלכתי ליוונים, כל המוצרים של כולם היו, בכל המחקר שעשיתי, לוקחים בניין ישן, קונים אותו מאוד בזול, בחסר כמו שדיברתי, כן. משפצים, מחלקים לדירות, מוכרים לך דירה. חיפשנו משהו שונה, בנייה מאפס. חניה, אין חניות באתונה, יותר גרוע מתל אביב. דירה חדשה, אזור לוקיישן שהוא טוב, ולא לוקיישן בעייתי, העיקר שיהיה אזור העיקר של דירה באתונה, ואז משם נוצר החיבור שאנחנו עכשיו עושים שם איזשהו פרויקט שהוא עכשיו בבדיקות האחרונות, אבל זה פרויקט שיהיה מוזכר לטווח ארוך, למלון, ויש לך יחידה, ואתה יכול לבוא פעם בשבועיים, אז ליצור בשוק הזה, ואז בן אדם שיש לו נגיד להשקעה, סכום של כסף, רוצה עוד השקעה בנדל"ן, אתה מוצא אלטרנטיבה לדירה, לא קרקע ולא חנות, הכניס לו לכל מיני אלמנטים מסויים, אתה מוציא אותו החוצה לדירה עם 300,000 שקל הון עצמי. היום אני יכול להיכנס לאתונה לדירה בערך 200, לא, 200 זה מעט מדי? 250-300, שזה דירה בבנייה, גם יש פריסת תשלומים, אז גם אתה יכול להיכנס עם 250, אם יש לך יכולת קצת של צבירה של 50,000 שקל בדווח הזה. אנחנו עוד נרחיב טיפה על אתונה בפרקים הבאים, אבל תספר טיפה, מה מעניין באתונה? נגיד, לא יצא לי לבקר האמת ביוון, אני לא זוכר, כן, זה גם קצר, זה גם לא יקר. אני התחלתי את מסעי באתונה ב-2021, שטסתי סתם, כי ראיתי טיסה זולה, ואמרתי... כאילו בתור סתם טיול, כן? כן, סתם כזה, וחברים שלי עשו שם נדל"ן, וזה, אמרתי, בוא נראה. שטסתי, הלכתי וזה, התאהבתי בעיר. כל קרוב, קליל, אנשים שמחים, זה לא אירופאים שאתה מכיר. שהם קרים כאלה. כן, וכיף, ושותים, וזה, ואז חזרתי, אמרתי, טוב, פה אני מתחיל למכור דירות. אין, זה מקום, זה גם לא יקר, התחלתי לזוז, לעשות, להתקשר עם אנשים. אני מכיר את השכונות מאוד מאוד טוב, את המיקומים, את הכל. יש שם סצנה של מרכז העיר, שזורים יש שם חיי לילה קצת, חיי לילה שמים גז לכל ישראל, כל תל אביב. כן? בוא נגיד לך ככה, מסעדה נורמטיבית, מתי נסגרת בארץ? 11? 12, 1 אם הגזמנו. כן. שם בשעה בעונה, כן? לא עכשיו בינואר. בעונה אתה תגיע, 12 בלילה, אתה יושב במסעדה, אנשים בתור מחכים להיכנס, להתחיל לאכול עם ילדים קטנים. מסעדה יכולה להיות פתוחה 3 לפנות בוקר. ברים ברגיל באמצע שבוע 3 לפנות בוקר, בסופש 4-5. הם יודעים לבלות, כן? יודעים רק לבלות. זהו. ומסיבות טכנו למי שאוהב, ויש לך אירועים של מועדונים גדולים כמו פורום, ויש לך מסיבות על הים, ויש לך מה שאתה רוצה. חיי לילה זה לא הבעיה שלהם. יש לך עושר בעין מטורף, וזה לא מה שאתה מכיר, עניים וכאלה. יש לך ריביירות של טייקוני על, הסינים משקיעים שם, שכונות ענקית. קורה שם אירוע, צריך לבקר שם. שאתה לא מחובר אליו. צריך לבקר שם, בלי קשר לפודקאסט. לא רק זה שאתה צריך לבקר שם, צריך לדעת איך לבקר שם. כי יש אנשים שמבקרים שם, וגרים במקומות הלא נכונים, כי הם ראו איזה מלון עם בריכה על הגג, אבל הם באזור אלוהים ישמור, אז הם מקבלים חוויה לא נעימה. אם אתה יודע איך לטייל באתונה, זה היית שם כמה פעמים? המון, כן, עשרות פעמים.
וכל פעם, אז עכשיו גם, נגיד עכשיו אנחנו בודקים, אז אני טסתי עכשיו בחודשיים האחרונים 3 פעמים. טס חוזר, מסקנות, משאים ומתנים, כל הדברים האלה. אז יש שם סצנה שונה, וזה עוזר למשקיע הישראלי להוציא כסף בנדל"ן בחול, ובכללי בואי, עם כל המחאות המשפטיות שהיו, וכל הדברים שהיו, אנשים רוצים להוציא קצת כסף מהארץ. כן. זה מאוד נהוג אצל הסינים. סיני עשיר מחזיק בניין באתונה. הם רוצים ליום, יום הדין נקרא לזה, שיהיה לו איזה מיליון, מיליון וחצי יורו במדינה כמו אתונה, הוא מקבל גולדן ויזה, שהוא יכול בשנייה לעבור גם להעתיק מגורים ויש לו אישור תושבות, הם לא יודעים אף פעם מה יקרה שם. פה זה בוולום יותר נמוך, כי בוא, אנחנו מדינה נורמטיבית, זה לא סין, אבל כן. היה פה אנשים שנכנסו לחרדות, אז הם רוצים להוציא את הכסף גם צמוד ליורו, וגם... אני חושב שאת הפרק הבא אנחנו נמקד ספציפית על אתונה, נרחיב טיפה על היתרונות מס, טיפה על העיר, נדבר. טיפה איך עובד התהליך, ולמי זה מתאים, למי זה יכול להתאים. נעשה את זה ממש בקרוב, אבל תשמע, הסיפור מאוד מעניין, כאילו איך התגלגלת מכל הסיפור האישי קצת זעזע אותי, אני חייב, היה לי קצת... חייתי עליך. שתי דקות, כן. אני חשבתי שתפיל עליי משהו קשוח כזה, אבל לא, על זה ספציפית לא חשבתי, זה היה נשמע עצוב. זה מה שבנה אותי היום, תשמע, בדיעבד אני מרגיש שזה החוסן שיש לי בחיים, כי אני רואה חבר'ה שגדלו קצת בלי טראומה או בלי זה. הם רכים מדי, כן. הם רכים והם נשברים מאוד בקלות, אני אין לי את האופציה להישבר, במודע היו לך גם תקופות קשות לאורך הדרך, שכאילו בלי קשר לעניין שסיפרת, מאוד קשות, כלכליות, פתאום פחות הכנסות, פתאום קודם כל בחיים לא הגעתי למצב שחזר לי צ'ק או דברים כאלה, תמיד ידעתי לעשות את הדברים נכון, גם הייתי קונה דירות וכאלה, אז תמיד חייתי שם, אבל היו תקופות בעסק שאתה לוקח יד לכיס, לוקח הלוואה מהבנק, שאתה חותם 300 ו400 אלף שקל בשביל תזרים, קורה בטח, יש לך תנודה בשוק כמו ב-2016, לא יודע אם אתה מכיר, ב-2015, טוב, אתה לא היית בעולם הזה בגיל הבגיר, 2015 יאיר לפיד אמר שהולך להיות מע"מ אפס. התפוצצה הבועה, כולם קנו דירות בצורה קיצונית מאוד בדצמבר של 2015, הכי קיצוני שאתה יכול לדמיין, קיצוני, אנשים מתווכים עשו 30 עסקאות בחודש, 20 עסקאות בחודש, מתווך, 10 עסקאות בחודש, זה המספרים. כאילו הזרים אופטימיות לא ריאלית. הוא עצר את השוק 10 חודשים, ברגע שפיטרו אותו מהממשלה, אין אמונה בממשלה, בום, כל הקונים חזרו לשוק. ואז 2016, היה אי ודאות, לא יודעים מה קורה, לאן הולך, אין ממשלה, מה קורה מזה, היה שנה מתה. ושם פתחתי גם את העסק. עכשיו פתחתי את העסק במרץ 16, כאילו את המשרד תיווך, עסקה ראשונה עשיתי במאי, כן. חודשיים, ושפכתי אתר ומיתוג, והכל בקיצון, אני חייב שאני עושה את זה באקסטרים, אני לא עושה משהו בקטנה. אז זה היה תקופות כאלה, וגם בתוך הזה היה בקורונה, לא פשוט. בזמן שאני בקורונה, זה סיפור של הרבה דברים, בזמן שאני בקורונה, בסגר בבית, שיחת וידאו מארצות הברית, מהשותף. יש לי שם לי נכס עם השותף שלי, קנינו מולטי פמילי של 8 יחידות, הוא מתקשר, אומר, שומע, יש לי בשורות לא כל כך טובות. מה קרה? נשרף הבניין. אמרתי לו, בסדר, יש ביטוח. לא עשיתי ביטוח. לא עשיתי ביטוח, אבל מה שכן יצא לך לגבר, לקח לחשבונות כל השיפוץ, והתחשבנו במחירה בסוף, אבל יש לך תנודות, בקורונה, 0 הכנסות, אי ודאות, כל הזה מחאות, פתאום נופל עליך טיש, שגם הנכס שיש לך בחול, גם הוא חרב עליו עולמו. יש לך, זה מפחי נפש חזקים, אבל אסור ליפול בזה. תשמע, אני לא ידעתי מה זה דאון, עד הקורונה אני חושב, לא ידעתי מה זה דאון נפשי? כן, אפילו לא של יום. בקורונה היה לך איזה סיבוב של... שם כבר אני אמרתי, וואלה, כמה מכות בן אדם יכול לחטוף, אבל גם זה לא דאון שאני הייתי רואה את החבר'ה אצלי סוכנים, זה דאון של כמה ימים שאני כאילו קשה לי. כאילו שאתה נכנס לדרדוך כזה ואתה חוזר. כן, אבל אני יכול להגיד לך שעד אז הייתי קר מאוד כמו אבן עם הנפש שלי, לא היה לי נפש. מה שאתה מבין. אין בעיה שאין לו דאון. אתה תקרא, כל אדם יש לו דאונים בשנה. עד אותו תאריך ב-2020 לא ידעתי מה זה דאון. כן. אין דבר כזה קשה לקום בבוקר, לא בא לי לעבוד, יום חופש. אם זה לא טיסה או טיול, אין דבר כזה שעה חופשית. 7:30 בבוקר, 9-10 בלילה בא הביתה, זה היום שלך. כן. אז זה, אני יכול להגיד לך שזה היום... טוב, אני חושב שזה היה פרק מאוד מאוד מעניין. גם אפשרנו פה כמה קצוות פתוחים להמשך, שהוא יגיע בקרוב. אז זה היה פרק 6 של בונים אושר, חברים, אנחנו מעלים את זה גם לספוטיפיי. טוב, אם ראיתם את זה עד עכשיו ביוטיוב, זה כנראה לא רלוונטי, כי ביוטיוב זה מקבל איזושהי הקדמה. אני רוצה מאוד להודות לך, אני מאמין שאנחנו ניפגש בקרוב, נרחיב על אתונה, ואולי על עוד כמה, אולי נשלב את זה עם עוד כמה אזורים שם. יאללה, בעבר, נעשה סקירה. בכלל, עשית לי חשק לטוס לאתונה, חשבתי שזה יעד אפור כזה, מסתבר שיש... לא, שם חיים וטברנות וחי כל השנה. עכשיו,
לא מוכרים נדל"ן, אבל איסטה עכשיו עושים חגיגות על הפודקאסט. טוב, תודה לך, לפרגן בלייק חברים, תגובות ושאלות, אנחנו נתייחס בהמשך, גם על הפרקים הקודמים דרך אגב, אנחנו יכולים לבנות ממש על זה תוכן, וזהו, אנחנו ניפגש בהמשך, תודה רבה לכם שצפיתם, שוב תודה לך, תודה. ולהתראות. בונים אושר, פודקאסט על נדל"ן וכסף.